לפני כשנה, לפני כשנה התארך אצלנו איש שראה נראה, אז אני מודה טיפה הזוי, והודיע פה שבמשך שנה שלמה הוא הולך לאכול רק אוכל שמיוצר מדברים שגדלים בארץ ישראל. באמת, הוא לא ייגע בכלום שלא בא מפה, הנה, מה אפשר לומר אז. דרך האכילה המקומית לנסות לגלות, גם באופן אישי פרטי וגם באופן ציבורי, מאיפה מגיע האוכל שלנו? ומה עובר בדרך? Okay. זאת אומרת, המקומי זה רק שם, אבל המטרה שלי זה לדעת מאיפה מגיע האוכל שאני אוכל. אני חושב שאם אנשים היו... טוב, כן רזית קצת, אני חושב, לא? לא יודע, אולי, אבל זה לא דבר מהותי שקרה לי. תגיד, אחרי שנה שמה שאכלת, רק זה, מה הדבר הראשון שבלעת שלא קשור לישראל או ש... האמת שלא התגעגעתי ממש לשום דבר מיוחד, התגעגעתי יותר לחופש. אתם יודעים, ללכת לחברים ולא להתחיל לדקדק בשאלה מאיפה הגיע כל מוצר, אבל לא היה לי איזה געגוע מיוחד. סך הכל אכלתי מצוין, אכלתי אוכל מזין, טרי, טבעי, טוב, אין לי מה להגיד. וגם, אולי הדבר הכי חשוב שקרה לי בשנה הזאת זה שרכשתי הרבה חברים. למה? כי ברגע שאני צריך לקנות אוכל מקומי ואני צריך להגיע ליצרנים המקומיים, אני צריך להסתכל להם בעיניים. ואני צריך לראות אותם ולהכיר אותם. מה שלא קורה כשאני הולך לאיזושהי רשת ונכנס וקונה איזשהו מוצר שאני לא יודע מי ייצר אותו, מי עשה אותו. אני היום מכיר את האנשים שמייצרים את האוכל שלי. את האנשים ואת התוצרת, כי אני מניחה שמצאת לא מעט דברים חדשים. התוצרת החקלאית הישראלית היא מדהימה. מדהימה, מדהימה. מצאתי המון דברים חדשים. גיליתי שיש פה דברים מקומיים, אתם יודעים, התחלנו לדבר, בשנה שעברה דיברנו על הלחם, שזו הבעיה הכי קשה שלי. אבל מצאתי את התוכן המקומי שלי. החיטה עצמה, אמרת לא מיותר. כן, כן, החיטה, רוב החיטה שלנו מיובאת. וכשאנחנו קונים לחם בסופר, אנחנו לא יודעים איזה קמח שמו שם. אבל אני מצאתי את התוכן המקומי שלי, שתוכן חיטה אורגנית, מקומית, מלאה, ועפיתי את הלחם שלי בבית. זה גם יוצא הרבה יותר זול. וגם חוויה של לאפות לחם זה מדהים. איך החוויה הכלכלית? זאת אומרת כאילו... חוויה כלכלית שאתה לא קונה אוכל מעובד, וכשאתה קונה אוכל איכותי, ואתה אוכל בצורה בריאה, אין הבדל ממש כלכלי בין לקנות תוצרת מקומית ללא לקנות תוצרת מקומית. מה שכן, זה דורש איזושהי השקעה של זמן. לא גדול מדי. אם אתה מסתובב, אתה נורא רב, אתה לא יכול להיכנס לפיצוצייה הקרובה ולקנות איזה סנדוויץ' אידיוטי או... נכון, נכון, אני צריך לחשוב לפני שאני אוכל. אני חושב שאם היינו חושבים לפני שאנחנו אוכלים, היינו בטח אוכלים הרבה יותר טוב. אני תמיד אומר, השנה נגמרה ביום שבת באלף בניסן, אבל היא נשארה התנאיה הזאת. אני רגיל לקחת משהו וישר לחשוב, זה מקומי או לא מקומי. אז התנאיה שנשארה לי מהשנה הזאת, ואני מקווה שהיא ככה תתבסס אצלי באישיות. יש לך ספר מרתק, אני חושב שזה עוד לפני המסע הזה שלך, נכון? הוא תוך כדי המסע ולפני המסע בעצם ניסיתי ללמוד על מה אכלו פה לאורך ההיסטוריה. כן, דברים שאוכלים מכאן, תולדות האוכל המקומי, נכוחות ומתכונים, ואתה יורד עד רמת הסומסום. נכון, נכון, אנחנו ממש מגיעים לכל אחד מהמוצרים המקומיים שאכלו פה לאורך ההיסטוריה, מספרים את הסיפור שלהם, קצת על אקולוגיה, גם כמובן נותנים מתכונים. תגיד, מה הדבר הכי טוב שאנחנו מייצרים בישראל? וואו, אני חייב להגיד לך שיש כל כך הרבה דברים טובים, אבל אני לא יכול להתאמן תמיד מהשפע של הירקות שיש לנו פה. אני מאוד אוהב ירקות באופן אישי, ואתה יודע, החסה האיכותית שמגיעה ישר מהשדה, או כוסברה, פטרוזיליה, כל הירוקים האלה הם מדהימים. איפה אנחנו מפשלים? אנחנו לא מפשלים, אנחנו דווקא לא מגלים את הדברים שהם פחות טובים לנו, כמו סוכר וכמו קפה וכל מיני עניינים אחרים. סוכר בכלל? זאת אומרת, אצלי בגינה גדל קנה סוכר, אבל זה לא משמעותי. אנחנו לא מייצרים סוכר בישראל, אבל... אז מה עשית? לא השתמשת בסוכר? לא השתמשתי בסוכר. לאסתי קצת קנה סוכר, אבל אכלתי, תשמע, יש לי תותים, יש לי תמרים, יש לי פירות מדהימים. סומסום זה אולי הדבר שאנחנו לוקחים בו בחסר לפי דעתי. סומסום זה אחד הגידולים שהכי קל לגדל פה. ועדיין אנחנו לא מגלים אותו בכלל. לא, אנחנו רואים די בתחינה שלנו בזה שעשוי הכולה מסומסום. כל התחינה... כל הסומסום הוא מיובא? הוא מיובא. בעיקר בגלל שכוח העבודה שלנו יחסית יותר יקר, ואנחנו רוצים להרוויח, לא אנחנו. אנשים רוצים להרוויח יותר על הסומסום, אז קונים ממקומות שבהם משלמים לאנשים שקל ליום בשביל העבודה שלהם, למרות שפה זה אחד המקומות שהכי קל לגדל בסומסום. דרך אגב, אני השגתי קצת סומסום מאיזה חקלאי שגידל לעצמו בכפר מנדה, דונם של סומסום, והסכים לתת לי קצת מהסומסום שלו.
וגם אותו הכרתי, באתי לה, ראיתי איך הסומסום גדל, זה מדהים לראות איך הסומסום גדל. לא הגלת פינות, מה שנקרא, בכל מוסד. לא הגלת פינות, והמסקנה העיקרית שלי הייתה שאנחנו צריכים לחזור לקנות בתוך הקהילה שלנו, להכיר את היצרנים שלנו, לתמוך בקהילה, גם כלכלית. אנחנו תמיד אומרים, אדם שקונה אוכל, או אדם שאוכל, הוא אדם בעל השפעה. אתה כל כך צודק, הלוואי שגם אנחנו... מה הפרויקט הבא שלך? אני ממשיך לקדם את הנושא של האוכל המקומי ושל המסורות המקומיות העתיקות שלנו, לקוסים חבר למאכל, לרפואה מקומית עתיקה, כל התחומים שמעניינים אותי. אנחנו מודים לך שבאתם. דברים שאוכלים מכאן. זה דוקטור, נכון? דוקטור, כן. דוקטור אורי.